בגמרא כתוב שרב כשהיה מלמד בבוקר, היה קם מוקדם לפני עמוד השחר, היו בין תלמידים ללמוד, והוא רצה לקרוא קריאת שמע בזמן הזריחה. איך יעשה? גילם, תפסיקו ללמוד, גילם, לא מפסיקים ללמוד, לגמור את השיעור, אחר כך נפלא שחרית. מה קרה? זה זמן? מה היה עושה? היה עושה כך ביד שלו, שם את היד שלו, כאילו חושב משהו, וקורא אותה קריאת שמע. אז מזה כתבו הפוסקים, אדם שקורא קריאת שמע ישים ידיו על עיניו. הטעם של הארי הקדוש זה מפני שלא יחשוב מחשבות אחרות, הוא אומר, לפי זה, גם לא עליכם, האדם שלא רואה, גם כן ישים את עיניו. זה לא משנה, הוא אומר, גם סומא, גם כן יצייר בדעתו את הציור של עין דלת, כלומר מדין עד.